בערב אחד, מעל המדרגות של הבר בגורדון, בפאב ליד ההוסטל, איפה שמשחקים ביליארד, תחת ענני השן, אנחנו צוחקים בטירוף, מבלי לדעת שהבר יסתגר, והעיר תשתנה אלפי קילומטרים, ושקיעה אחת שלא נגמרת. על הראי של הבר ישנה כתובת שנכתבת בעודק של בחור. עכשיו, כבר מאוחר מדי. ומולך משתקף מישהו, עוד לא שמן אפור ומקומט, שמזמין שלושה צ'ייסרים ומשלם בכרטיס האשראי שלך. איך זה יכול להיות? מי זה האיש הזה שמשלם בכרטיס האשראי שלך? שנראה כמוך, כמוך בדיוק. לדני אין עדיין את המחלה שלו, בדבש יושבת לידך, אתם נפגשתם בבר הזה, אתם עדיין חברים בפייסבוק, והיא מחבקת אותך. ולפתע מגיע מגיד העתידות, נמוך, שיער צהוב, משוך לצד מסתיר קרחת ורודה עם כתמים ודרדים, מחייך, הולך בצורה קצת טלטלה על הרצפה של הקוביות כמו בטווין פיקס, וכמעט שמועד בין כיסאות הבר, הוא מתקרב דווקא אליך, דווקא אליך, ואתה מפחד ממנו, אבל אתה ממש, ממש, ממש מפחד ממנו. גידי פרחי סולו, clap your hands for גידי פרחי. דבש מחליקה לך את הברך שרועדת ודני מביא כיסא. אתה רוצה שאני אקרא לך? שאני אקרא לך, הוא שואל? אתה רוצה שאני אקרא לך? רק דברים טובים, אני מבטיח. הוא פותח לך את היד הקמוצה כאגרוף. רק דברים טובים, אני מבטיח לך. הוא פותח לך את היד הקמוצה כאגרוף. רק דברים טובים, אני מבטיח לך. רק דברים טובים, אני מבטיח לך. רק דברים טובים, אני מבטיח לך, הוא פותח לך את היד החוצה כאגרוף. Thank you very much.